חג פסח כשר ושמח לכל הצופים והצופות היקרים, איזה כיף, חג הפסח, שנזכה כולנו לכל השפע הגדול של הימים הגדולים האלה. אומרים בחודש אדר, מי שנכנס אדר מרבין משמחה, מי שנכנס ניסן... מרבין באמונה. חשבתם פעם, למה מי שנכנס, למה לא אומרים מי שהגיע, מי שבא, אומר השפת אמת זכותו תגן עלינו. מי שנכנס, איך שמכניסים את מהות החג אלינו, אל תוך הפנימיות שלנו, כך נרגיש בשמחה, כך נרגיש באמונה. מה אנחנו לוקחים מהחג הגדול הזה, חג הפסח? שבעה ימים זה קורס סדנת אמונה, שאנחנו מכניסים אל תוך הארגז כאלנו כלים של אמונה, לכל השנה. כולה. ולכן חשבתי, ברשותכם, צופים וצופות יקרים, לדבר על כוח של המילים. מילה זה יהלום, הכוח של המילים, הכוח הטמון במילים, החשיבות של המילים. נראה בסייעתא דשמיא, מקור אחד מהתורה. כתוב, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור. גם הגמרא וגם מובא באור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו. כתוב, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור. למה לאמור? מה זה לאמור? אומר אור החיים הקדוש, אם אדם רווק, או אדם שנשוי חדש ואין עוד ילדים, אז הוא צריך גם להגיד את האגדה ולשאול את עצמו. הגמרא אומרת שאדם ישאל את עצמו, אישה תשאל את בעלה. ולכן אומר, אורח חיים הקדוש, כתוב והגעת לבנך. מה זה לבנך? אם אני היה צריך להיות כתוב והגעת לאמור, מה זה והגעת לבנך? שאם אדם עוד לא זכה, הוא עוד רווק או נשוי חדש, ועוד לא זכה לילדים, יזכה על ידי שהוא אומר והגעת לבנך, הוא יזכה לבן. ואומר, האדמו"ר, אחד האדמו"רים הגדולים, שאדם זוכה בלילה הזה. לזרע קודש בר קיימא, בזכות שהוא יכול ללמוד באורחיים הקדוש, אורחיים הקדוש, פרשיות שמות ואירע בו, יש דעה גם שאומרת בשלח, אז זה גם סגולה לזרע קודש בר קיימא, וגם אפשר באמת לראות את הכוח של המילים, והגעת לבנך ביום ההוא לאמור, הוא רק אמר לבנך זוכה שורד עליו שפע. מקור שני מהתורה, ספר בראשית, הבנים, השבטים הקדושים של יעקב, מגיעים ליעקב, רוצים לבשר לו, הנה יוסף חי, איך יבשרו לו? אבא מבוגר, סבא יעקב, סבא קדישה, איך אפשר להגיד לו? אומרים לו את זה בעדינות, ויגידו לו לאמור, עוד יוסף חי. אבא, תגיד עוד יוסף חי, ויגידו לו לאמור, אבא, תגיד עוד יוסף חי. כשהוא אמר את זה לאט לאט, התת מודע, המוח, הגוף קיבל את זה, רגע, יוסף הצדיק חי, הבן שלי, וואו, הוא חי. ואז אומר הבן איש חי, שיעקב אבינו אמר, עוד יוסף חי, עוד בני יוסף חי, הוא משך עליו, כך על פי הקבלה, הוא אומר, הוא משך עליו שפע. מכאן לומדים, שעל ידי המילים שלנו, אנחנו מושכים שפע. אנטוני רובנס בספרו, להעיר את הענק שבפנים, מספר על אדם שהוא היה איש עסקים גדול, הגיע לפעם לפגישה והוא אמר לו שהוא מדוכא, הוא לא, אין לו ענה בחיים שלו. ואז הוא התחיל לתשאל אותו כל מיני שאלות, אולי תחליף את המילה דיכאון לאתגר? אולי תגיד דיכאון, תגיד אולי אתגר, תגיד שאתה חווה דבר לא כל כך נעים ואתה רוצה להשתפר בחיים שלך. הוא לקח את הרעיון הזה, והוא התחיל לדבר על עצמו, הוא לא אמר יותר את המילה מדוכדך, דיכאון, דיכי, הוא התחיל להגיד... רוצה להרגיש משופר, רוצה להרגיש טוב יותר. הוא חזר אליו יותר מאוחר, והוא אמר לו שבאמת הוא מרגיש יותר טוב, והוא חזר לעצמו. למילים יש כוח, הן משפיעות על הרגשות שלנו, הן משפיעות על המעשים שלנו, הן גם משפיעות על האחרים. איך שאנחנו אומרים, לדוגמה כותב הרב מלובביץ, זכותו תגן עלינו, לא אומרים נכי צה"ל, אומרים מצויני צה"ל, לא אומרים אדם שמן, מאותגר משקלית, לא אומרים אדם מעוקב שידוך, מאותגר שידוך. לכן קוראים להגיד דיכאון. עצב, לכן במקום להגיד לחץ, אפשר להגיד עומס. המילים שאדם מדבר, וכל זה דוד המלך אמר במשפט אחד, האמנתי כי אדבר. אומר דוד המלך, יש כוח למילים שאדם אומר. על ידי שאדם אומר מילים יפות, יש כוח למילים. המילים יש להם כוח, הן משפיעות עלינו. לכן בלילה הזה, ליל הסדר, אנחנו לוקחים את הרעיון המתוק הזה, לדבר מילים יפות. הכוח... הטמון במילים שלנו. כך נרגיש יותר טוב, נחווה יותר טוב, ונשפיע גם על הסביבה שלנו. חג פסח כשר ושמח.